מאמין שציונות היא אופטימיות. אני מאמין בחיילי צה"ל, אני מאמין בחבריי, לוחמי השב"כ, אני יודע גם שיש פה לא מעט יוצאי שב"כ, אני מאמין בלוחמי המשטרה. אז בואו נעשה דבר אחד, תרימו דגלים בבקשה, ובואו נאמר תודה ללוחמים וללוחמות המדהימים שלנו. קדימה, בואו נשמע אתכם. בזמן שהלוחמים המדהימים שלנו נלחמים, המשתמטים תוקפים את צבא ההגנה לישראל, בזמן שהחיילים שלנו נלחמים, המשתמטים תוקפים את הרמטכ"ל, בזמן שהלוחמים שלנו נלחמים, המשתמטים תוקפים את ראש השב"כ. הרצי ורונן, אנחנו כולנו כאן כדי לומר לכם תודה, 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 תודה. רק נס בדמותם של גיבורות וגיבורים הציל אותנו מהקריסה המוחלטת בשבת השחורה. רק נס בדמותם של גיבורות וגיבורים החזירו היום ארבעה חטופים אלינו. עם של גיבורים יצא למלחמה עם הנהגה של פחדנים. עם של גיבורים, עם של גיבורים עם ראש ממשלה פחדן, שקרן, אדם שעדיין לא לקח אחריות, עדיין לא הבין שהוא אשם. אתה הראש, אתה אשם, אתה הראש, אתה אשם. במיוחד היום, במיוחד היום, תחשבו על 120 החטופות והחטופים שיכלו להיות מזמן בבית. במיוחד היום, בואו נחשוב על המשפחות שלהם. הלב שלהם בוער, הצפון בוער, הדרום בוער, ארצנו בוערת כולה. וממשלת החורבן? ומה קורה עם ממשלת החורבן? טוב, טוב ששאלתם. הם רוקדים בגן סאקר, מסיבות בערוץ הרעל, והעיקר שאומרים תודה לשרה. איזה בושה! כולנו חייבים לקחת דלי מים ולצאת מהבית. לקחת דלי מים ולצאת לכבות את השריפה. לכבות בכפיות. אין כבאיות, אין סופר טנקר. הכל שקרים, הכל איפור. זה אנחנו או הם. חייבים עסקה עכשיו. חייבים לשחרר את החטופים עכשיו. חייבים להציל את צה"ל מהממשלה עכשיו, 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 עכשיו. תקשיבו, תקשיבו, אל תתבלבלו לרגע. אני מכיר את נתניהו טוב, כבר שמעתם שהוא פחדן. הפחדן רועד מפחד. ממשלת החורבן מתפרקת ממש מול העיניים שלנו. זה האג, זה חוק ההשתמטות, זה המשיחים המטורללים, זאת ההסתדרות שמחכה להם בפינה,
זה הסוף שלהם, והם יודעים את זה. אבל זה יקרה רק אם אנחנו נצא ונקבל את השריפה הזאת. בעוד שבוע בדיוק, ביום ראשון הבא, ב-16 לחודש, אנחנו כובשים את ירושלים. זו לא עוד הפגנה, זה בליץ, זה ספרינט. אנחנו עולים לירושלים עד להחלפת הממשלה. אנחנו משתלטים על רחובות הערים עד להחלפת הממשלה. מדינת ישראל תושבת עד להחלפת הממשלה, ולכן ב-16 לחודש קחו חופשה, כי יש שריפה. אם לא נכבה את האש, תהיה שריפה גם בחיפה. גם פה לא היו בתים. ברשותכם, לסיום, אני רוצה לפנות לראש הממשלה בנימין נתניהו. מקור מדיני בכיר, שומע? אנחנו באים. באים לאשתך המטורללת, לבן שלך המשתמט, לשרים שלך העלובים, לחבורת הפשע. אנחנו באים אליכם עד שכולכם תיעלמו